שלום ירון. שוב שלום יואב, טוב מה? להיפגש איתך שוב. כן, נפלא. בוא, היום יש לך סיפור מיוחד מתולדות חייך, כן, המבצעים. וקצר לי הזמן, אז נעשה את זה מהר ככל האפשר. בבקשה. אני במהלך השירות הצבאי שלי שירתתי בלבנון, הייתי קצין מבצעים של החטיבה המזרחית בדרום לבנון. מעליי היה מפקד החטיבה אלי אמיתי, שאחר כך גם נפצע בלבנון, בן אדם שלמד בארצות הברית, שלא לומדים הגנרלים שלנו, ואני הגיתי מבצע הונאה. היה לנו כל הזמן איומים שמנסים לחטוף או לפגוע בקצינים בכירים, או אפילו באנטואן לחד. במה? באנטואן לחד, שהיה מפקד של כוחות צד"ל. ואפילו התפוצצה איזה מחבלת מתאבדת, לא רחוק מהכוחות פעם, ואני הגיתי מבצע הונאה. הרעיון היה שאנחנו מביימים התנגשות כזאת. והרעיון היה שאחד מהמפקדים ייסע על השטח, יהיה באיזה אזור, ואנחנו בעצם נתחיל להודיע שזה קרה. היה פיצוץ, התנגשו במפקד בכיר, וכל הדבר הזה התחיל לרוץ ברשת. מתודית. כן. הרעיון הבסיסי, מה אנחנו רוצים להשיג? מה שרצינו להשיג, בגלל שהיה לנו האזנות טובות לקווים בצד השני לחיזבאללה, רצינו לראות את התגובה אצלהם, כי הם מאזינים לנו, אז רצינו לראות איך הם יגיבו. יצאתי מנקודת הנחה שאם יש להם תוכנית בידיים, הם יחשבו שמישהו יפעיל אותה. ואז הם מיד יפנו לגורמים, או לאותה יחידה שאמורה הייתה להפעיל את הניסיון התנגשות, וישאלו אותם למה יצאתם יותר מוקדם, למה יצאתם פחות מוקדם, ובעצם אנחנו נקשיב לרשת, ונחשוף הרבה מידע ברשת, בצד שלהם, בעזרת האזנות. בסדר, הגינו את הרעיון הזה בישיבת מטה, והחלטנו להוציא אותו לפועל, והוצאנו אותו לפועל. התחילה התקשורת ברשת, מה קרה, זה, תזיזו כוחות, תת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 
בתל סרייפר, שישבה שם בתל סרייפר, הוא רוצה לדעת מה קורה. הוא לא היה בסוד העניין, והוא רוצה לדעת עכשיו מה קורה. עכשיו זה נכון, כי מפקד הוא עשה את הדבר הנכון. אני כקצין מבצעים אומר לו, תעלה מולי בטלפון, בטלפון המוצפן. הוא לא מוכן לעלות מולי בטלפון המוצפן, כי הוא לא רוצה לספר לי שהוא לא נמצא כרגע בבסיס. אני אומר לו, תעלה מולי במוצפן, תעלה מולי במוצפן, לא מוכן לענות לו, כן? הוא רוצה לדעת מה קורה, אני לא מוכן לענות לו. בשלב הרגשנו שעוד שנייה הוא התחיל לראות פגזים, החלטנו, תעצרו את זה, תעצרו את זה פה, תודיעו לכולם ברשת הגלויה שזה תרגיל, ותעצרו את התרגיל הזה. למה אני מספר את הסיפור הזה? כי זה לימד אותי המון. קודם כל למדנו המון על חיזבאללה באותו יום. שיהיה ברור, אנחנו חשפנו לא מעט מידע, נכון, יכלנו לחשוף עוד אם לא היה את התקרית הזאת, אבל למדתי שמבצע הונאה כזה כשאתה עושה, הוא מאוד מסוכן. כי יכול להיות שהכוחות שלך לא ידעו שזו הונאה, והם יפעלו. ישלחו יחידות, יתחילו לראות, יתחילו להשתולל, אז צריך להכין במבצע הונאה, צריך להכין איזה גיבוי, לאותו רגע שבו המתלהב יעשה את הטעות. זה הסיפור של המבצע הזוי הזה שעשינו, אני ואלי אמיתי, המח"ט שלי. באיזה שנה? זה היה בין 91 ל-92, איפה בדיוק, להערכתי זה היה באביב 92. סוף ימי עמל? עמל כבר לא היה בסביבה, חיזבאללה היה עיקרי, הוא כבר היה מטווח במרגמות את כל הגזרה שלנו כשהוא רצה, הוא היה הרבה יותר בולט בשטח, זה כבר היה אחרי אבס מוסאווי, זה כבר היה אחרי, מי זה חטפו שם, עוד אחד חטפו שם, כבר היה לנו, כבר ראו את, בוא נגיד ככה שכשאני הייתי בלבנון, חיזבאללה עלה בדרגה של הפעילות מול צהל בצורה דרמטית. עברנו ממצב שאנחנו נוסעים במרצדסים לא ממוגנים, כקציני כפרים וכולי, למצב שאין תנועה בלי טנק מלווה, נגמש, פתיחת ציר, בלה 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 בלה, וזה חיזבאללה עשה, הוא פשוט,
הוא תקע לנו את האצבע בכל פעם בנקודות כאלה שגרם לנו להיות יותר ממוגנים, יותר מכונסים, יותר מתוכננים, איבדנו את היכולת לניידות בשטח, איבדנו את הביטחון העצמי, אם זה חיילי צדל. חיזבאללה עשה עבודה יפה ומוצלחת. ומי שלא מסוגל להכיר ביכולותיו של האויב, שלא יצא למלחמה. מה אתה חושב לגבי חיזבאללה היום? שהסיכוי היחיד לשלום זה חיזבאללה. תסביר. חיזבאללה היום, מבחינת התודעה הערבית, הוא הגורם היחיד לדעתי שיכול לעשות שלום עם ישראל, וזה ייראה אמיתי. זאת אומרת, אם ישראל עכשיו תעשה שלום עם פלסטינים, אף אחד לא מאמין לשלום הזה. כולם יודעים שזה שלום כבוש. הם מסתכלים, אומרים מה שלום. ובאו הוגי דעות כמו חיים עשה ואמרו, לא, אנחנו צריכים להביא אותם למצב שיהיה להם צבא, שמסוגל לעמוד מולנו שווה מול שווה, כדי שלשלום הזה יהיה כבוד. בוא נגיד שבמחיר הזה ששילמנו, אני חושב שלא רק שלא השגנו שלום, השגנו תבוסה, ובהיבט הזה חיזבאללה הוא גורם, שאם אנחנו נקיים מסע ומתן איתו, זה יוכל להתקבל כשלום אמיתי, לפחות על פניו לתקופה קצרה, תלוי איך יתפתח השלום. עוד סיבה, שהחיזבאללה הוא הגורם שאני חושב שאפשר לעשות איתו שלום, בלבנון יש הרבה מאוד פליטים פלסטינים במחנות פליטים, במצב דומה. אם אנחנו, אני חושב כי חלק מתהליך שלום, אנחנו חייבים לשקם את הפליטים הפלסטינים, גם מבחינה מוסרית, וגם מבחינה אופרטיבית. הרי את כל המפגעים, ואת כל המופרעים, ואת כל הנוחבות מגייסים מתוך מחנות הפליטים, מתוך ההומללות הזאת. יש להם בנק של חיילים מתאבדים. אם אתה תוציא אותם מההומללות הזאת, יהיה הרבה יותר קשה לגייס משוגעים שמוכנים למות בשביל כלום. וגם מבחינה מוסרית, אם אנחנו חושבים שאנחנו מוסריים, יושבים פה אנשים 70 שנה במחנות סגורים, מתרבים שם בפנים, ואנחנו מסתכלים מהצד ואומרים שאנחנו הצודקים. אז יחד עם חיזבאללה, ביחד אנחנו יכולים להוביל איזשהו מסע שיקום לפליטים הפלסטינים, פה בארץ, בחוץ לארץ, שיצאו ללמוד בגרמניה, באיפה שהם לא רוצים, חלק שיבואו יגורו באזורים הסורים שנמצאים בשיקום. דרך חיזבאללה אנחנו יכולים להשיג את סוריה, את העלווים. ואם היהודים, המוטוואלים בלבנון, העלווים בסוריה, בעזרתם הנדיבה של הדרוזים שנמצאים בכל הצדדים, אנחנו יכולים לייצר פה חבורת כוחות שהם, אני לא חושב שיש אימפריה בעולם שתוכל להתמודד איתנו. זה בעצם תרחיש נאו-אוטומני שכן יכול לעבוד. תסביר. זאת אומרת, ישראל, מוטוואלים, אלוואטים וטורקים. דרוזים, לא טורקים. דרוזים. והאמת גם בסוף אפשר להתחבר עם הטורקים. זאת אומרת, אתה יוצר שרשרת של ארצות חצי מפותחות. תראה, אני למדתי מניסיון חיי, שברגע שאתה חזק, כולם מדברים אליך יפה. כן. ומפרגנים לך, מתייחסים אליך יפה. כשאתה חלש, כולם משתינים עליך. וצריך לדעת את זה, צריך להבין את זה, שטורקיה מתייחסת לישראל בזלזול היום בגלל שישראל חלשה. ישראל מטומטמת. אם ישראל הייתה אומרת לטורקיה עוד מילה אחת, אנחנו לא מייבאים ממך טיפה של גבינה. וסיגריה אחת לא מייבאים ממך, ולא שקע אחד. כי את כל השקעים, ואת כל המערכות חשמל, ואת כל הגבינות, ואת כל הסיגריות אנחנו מייבאים מטורקיה. אנחנו יכולים לסתום לארדואן הזה את הפה ברגע. אנחנו לא רוצים, או לא יכולים, או לא מוכנים, או אנחנו שפנים. ואם היינו חזקים, אז טורקיה הייתה מדברת אחרת. ארדואן, במיוחד שהיא על הקסקס מבחינה כלכלית. נכון, ואנחנו מספקים לדברים ששתיקה יפה עליהם, בזמן שהם עושים עלינו פיפי. אז הכתובת היא חיזבאללה. אם תתארו לעצמכם שבנימין נתניהו לוחץ את היד לחסן נסראללה. בלי חילופי שטחים, בלי כלום.
לא מחץ את היד, רק עומד מולו ומנהל מולו מסע ומתן. זאת אומרת, קודם כל, חסן נסראללה, שגם ככה הוא מאוד מאוד חזק, מאוד חזק. אל תשכחו שחסן נסראללה הציל את אסד. אחרי זה באה רוסיה והצילה את אסד, כי אם אסד כבר חזק, אז בוא נהיה איתו. גם החותים זה מודל חיזבאללה. חסן נסראללה, החותים בתימן, חסן נסראללה בנה אותם. בגלוי. אז יכול להיות שאנחנו גם נרוויח את החותים, ואז השתלטנו על בבל מנדב, ובכלל כל העולם יכול לבוא אלינו של אלמאס. אני זוכר, לפני איזה 10 שנים, היה ביוטיוב, הורידו את זה, ראיון עם חסן נסראללה, מראיינת, מדברת איתו ערבית, שהוא איים על בית סעוד, והוא אמר שהוא יגיע עד ישראל, למעשה ידוע שהחותים זה חיזבאללה של תימן. טוב, אני צריך ללכת עוד דקה, אז בואו רק נסיים את הדיון הזה, ו... אז בקיצור, האפשרויות עוד לפנינו, צריך להיזהר עם הונאה, בוא נגיד ככה, בשביל לעשות שלום אמיתי, אתה צריך להיות ישר עם האויבים שאתה עושה איתם שלום, ולא ככה, ככה, ככה. וחסן נסראללה הוא לא פרייר, אם ישראל תבוא לעשות איתו שלום כחלק מהונאה, היא תאכל את הזין של החיים שלה, סליחה על המילה הזאת, אולי קצת קלקל את הווידאו. חסן נסראללה הוא לא פרייר, הוא איש חכם, הוא איש פיקח, הוא איש מאוד מצחיק, מאוד מאוד מצחיק, הוא איש עם חוש הומור נהדר, והישראלים מעריכים אותו, הישראלים מעריכים את חסן נסראללה, וכדי לעשות שלום, אתה צריך להרגיש, אתה עושה שלום עם מישהו שאפשר לדבר איתו, ואני מאמין ששלום גם תלוי בדמויות, שימו לב למשל ליחסים שהיה בין מובארק לאריק שרון, שני אנשים חזקים, שמאמינים אחד מהמילה של השני, עומדים אחד מאחורי המילה של השני, של אחד מהמילה, אחד מאחורי המילה של עצמו, סליחה. וזה אני חושב שהכתובת לשלום היא חסן נסראללה. ביבי ונסראללה יכולים לעשות פה היסטוריה. בלי להחליף שטחים. בלי להחליף שטחים, שום שטחים, לא צריך להחליף שום שטחים, להפך, אנחנו נהפוך להיות איזשהו... נעשה מין לא איחוד אירופי, United States of Palestine. כשלבנון... לבנט, אחד, לבנט. לבנט או בלד שם. בסדר, אבל זה אוטופיה, ושתינו יודעים שלחשוב על אוטופיה לפעמים יעלה ביוקר. אז בוא נשאיר את זה כחלום, ברשותך. טוב, אני צריך לסגור, אז נמשיך. נפלא, נהדר, עד הפעם הבאה. עד הפעם הבאה.